אני רוצה בתחילת הדברים להגיד הכרת הטוב לקו המיוחד הזה בשם כל ישראל. איזה חסד עם כלל ישראל זה הקו הזה. כמה יהודים מתחזקים ומעצימים אצל עצמם. אני בעצמי שמעתי מיהודים שמצליחים לעמוד בשמיר הסעיניים בזכות הקו הנפלא הזה. כמה נחת רוח להבינו שבשמיים. אין מילים, אין מילים. אני רוצה להגיד לכם משהו שיחזק את העניין הזה. יש מאמר של צדיקים שהעולם הזה הוא עולם מאוד מעניין. כמה אור ומתיקות וחיות יש בעולם הזה למי שלא שקוע בעולם הזה. וכמה חושך ומר, בחינס מובס, יש למי שכן שקוע בעולם הזה. רוצים דוגמה למאמר הזה? שמיר הסעיניים. אדם שלא שומר את העיניים, זה מתחיל בעיניים, זה לא רק עיניים. זה עיניים, זה מחשבות, עין רוי אולי וחוי מד, זה קינה, זה חמדה, זה טייבה, זה חיים בגרביץ'. סליחה על המילה. מצד שני, מי שכן שומר עיניים, אומר הרייבד, ראשון לכל הגדרים, הלב שלו שמור. המחשבות שלו, הוא פנוי במחשבות שלו למחשובס של אמס, של טוב. כמו שהפסוק אומר, עבר עיני מרויס שוב. הפסוק מרמז מסג' מאוד גדול, שכל מה שאתה מסתכל בפנטזיות זה שוב, זה לא דברים אמיתיים. זה סתם כזה בלון שאתה שם מחץ, אין בזה משהו אמיתי. זה דמיין, זה פנטזיות. והפסוק ממשיך בדרוכך או חייני. מה קורה עם עבר עיני מרויס שוב? יש חיוס בדרוכך, יש אור בחיים, יש חיוס, יש גשמה כמה חיה. יש פנאי לרוחני אז דקוולט, לעולם הרוחני. כמה צריך לדעת את הדבר הזה? אדם ששומר את העיניים זה לא רק העיניים, הוא בונה את כל האישיות שלו עם זה. פרסונליטי כמו שאומרים, כל האישיות. וזה מה ששמעון הצדיק התלהב מאותו נוזיר מן הדורים, שכשהוא הסתכל בבבואה, פה חזיצרי אולי ביקש לתורדני מן האוילום, לא רק אוילום הבור. הוא הבין לתורדני מן האוילום, לא יהיה לי חיים טובים. אם אני הולך אחרי מראה עיניי, המחשבות שלי, התאוות שלי, הקינה שלי, החמדה שלי, אם אני עוצר פה, חיים טובים. אור, חיות, מתיקות, בדרוכך או חייני. The only good life, רבו ישי. The only good life is the חיים פונטר עשה עיניים. בהצלחה.